הלו, רבקה? אשתי המדהמה, תקשיבי רגע, תקשיבי. מה שלומך? רציתי שתדעי שאני חולם עלייך כל יום ביום, וכל שעה ושעה. אני רואה אותך בהזיות שלי, אני רואה אותך בחלומות שלי, אותך ואת ראם דוד שלנו. אני רואה כל הזמן. את גיבורה. תמשיכי לעשות הכל בשבילי. תמשיכי, אל תעצרי, אני יודע שאת עושה הכל. אני רוצה שתדעי שפניתי לכולם. פניתי למדינה, פניתי לממשלה, פניתי להסתדרות, פניתי לכולם. אני פונה לצבא גם. שמעתי שהם חותמים על מכתבים לעצור את המלחמה ולהוציא אותנו. זה טוב, שימשיכו. אני מבין שהם דואגים לאזרחים שלהם יותר מהממשלה. רבקה, תביאי לי את רמי לטלפון, אני רוצה לדבר איתו. אני רוצה לשמוע את המילה אבא. רמי, איך אתה יפה שלי. תשמור על אמא, אתה עכשיו הגבר בבית, אתה יודע, תשמור עליה. בטח התלבשת מה זה יפה לחג. סבא וסבתא בטח ממש גאים בך. רציתי שתדע שאני יודע שאתה עוד חודש וחצי בן 5. אני רציתי גם שתדע שאני רציתי לגדל אותך, שתהיה אזרח טוב כמו אבא, שתעשה דברים ושתתרום בלי לקבל שום תמורה. אבל אתה רואה איך שהמדינה מתנהגת אליי. אני רוצה שתגדל ותעשה את החשבון שלך. תביא לי את סבתא, אני רוצה לדבר איתה. אמא יקרה שלי. בטח את נלחמת עליי כמו שאני מכיר אותך. בטח הוצאת את הלוויה שבך בשביל שאני אחזור. תדאגי לרבקה ולראם, תשמרי עליהם. אני מבקש ממך. תדעי שאני אוהב אותך. תמשיכי לעשות הכל בשבילי, בשביל שאני אצא מפה. תביאי לי גם את אוריאל ויעקב, אני רוצה לדבר איתם, אני רוצה לבקש מהם משהו. My brothers, Uriel and Yaakov, know that I love you and I miss you so much. Uriel, my brother, I want you go to the White House. Ask to speak with the Mr. President Trump. You are American civilians. He listened to you. Ask him for his promise about the hostage. And please to him to take me out. Take with you Rivka, my wife. Take with you. And I don't want to be so late. I don't have a power. I don't have a power anymore, Uriel. My health is not good. I scared from that. Please do it for me.